יאללה, תגידו לי, איך עושה צפרדע? וואפ. שחר, איך עושה? וואק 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 וואק. איתי, תפסיק להרביץ. וואק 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 וואק. די, איתי. תפסיק להרביץ. איתי, די. הנה סרבא, הנה סרבא. תשלבו מהר ידיים. מהר לשלב ידיים. מה עשיתם לנרגילה? מה עשיתם לנרגילה? קפצת? והיא נשברה? אז לכו תגידו לסער ששברתם את הנרגילה. למה לא? איך הוא יסלח לכם? ככה לא טובה. ככה זה לא תשובה. איפה עוד עיתון? איפה עוד עיתון? אתה רוצה לקרוא עיתון? כן. לך תביא, יש בבית. גם אני עושה עיתון. לכו תביאו, יש בבית. לכו תביאו. יאללה, מי הולך להביא עיתון? אני. יאללה, לכו תביאו. יאללה, לכו מהר תביאו עיתון. למה לא בא? הנה הוא. לכו. הנה סרבא, הנה סרבא. הנה הוא בא, הנה הוא בא. יואו, יואו, הנה סרבא. מהר, תשבו לשלב ידיים. מהר, מהר, תשלבו ידיים. אחד. אחד. אני רוצה סוכר. רגיל. תגיד. תגיד. אתה סוכר. אתם רוצים ללכת לים? כן. הייתם בים אתמול? גם אני אוהבת היה. אתם אוהבים ללכת לים? בטח. כן, מה עשית בים? לכו תגידו לסער. הנה סרבא, הנה סרבא, הנה סרבא. הנה סרבא, הנה סרבא. מהר, מהר, תשבו, מהר לשבת, מהר. הנה סרבא. שבו ידיים. ילדים טובים. אבא, זה רבה. אבא שלך בא, שחר. כן? תקראו לסער. סע. תגידו לו שעברנו את הנרגילה. הנרגילה. חזק. הנרגילה. הנה הוא בא.